והנשמה שחזרת בי שבא לבקר אותך בלילה, לא רוצה לחזור בחוץ כולם משוגעים, ואני ילדה של אמונה, ואני הולכת לאיבוד ולא תמיד אני מוצאת אותך למעלה. תן לי איזה אור ותלמד אותי לזכור שאני ילדה של אמונה. אחרי שלימדתי את כולם לכתוב לעיתים עם בית של ראפ, שמעתי שזאתי וזאתי וזאתי עושות בדיוק את אותו הדבר. זאת לא בוכה, זאת מקנה, זאת לא כותבת שירים מקונה. גדלתי בלי אבא בבית שבור, נשמות בחיים לא תהיו הודיה. הייתה חברה ששברה לי את הלב, לא ידעתי כאב עם בנות. אל תקטין בן אדם ליד כל העולם, אתה לא תהפוך לגדול. ומאז אני קצת מבולבלת, שונאת את עצמי ופגועה מכולם, ואיך יש לה הכל ועדיין רוצה את שלי, ריבונו של עולם.